פטור מתור ותשלום עבור מלווה. פטור מתור מאפשר לאדם עם מוגבלות הזכאי לכך לקבל שירות במקומות ציבוריים ללא המתנה בתור, ובמקרים מסוימים גם פטור מתשלום למלווה. מתי ואיפה ניתן להשתמש בתעודת פטור מתור? תעודת פטור מתור היא אישית, ותקפה רק כאשר הזכאי בעצמו נמצא בתור, במקומות שבהם נדרש לקבוע תור מראש, לדוגמה, בדואר, במשרד הפנים, גם מי שיש לו פטור מתור נדרש לקבוע תור מראש, ואין לו זכות לקיצור או עקיפת התור. פטור מתור לא מתקיים בתורים של רכב בכניסה לאתר או חניון, תחנת דלק, וגם לא בתחנת אוטובוס או רכבת. מה לעשות במקרה שקיבלו מישהו לפניכם למרות שיש לכם פטור מתור? יכול להיות שגם מי שבתור לפניכם יש לו תעודה. לרוב, המוגבלות אינה נראית לעין. בכל אופן, אפשר לפנות לאחד העובדים ולבקש עזרה. באילו מקומות ניתן לקבל פטור מתשלום עבור מלווה? פטור מתשלום עבור מלווה רלוונטי רק למקומות בהם אין כיסא ספציפי לכל אדם. לכן, במוזיאון, בגן לאומי או בפסטיבל למשל, יהיה פטור מתשלום למלווה, אבל בהצגה או סרט? לא. זכרו, בכל בעיה הקשורה לנגישות, ניתן לפנות לרכז הנגישות של הארגון. בהצלחה. רוצים לדעת עוד? יש לכם שאלה? צרו קשר עם מוקד מידע לצרכנות נגישה מבית נגישות ישראל. בטלפון 054-2422-973 או במייל מוקד שטרודל aisrael.org.